אבא, לא לשכור! אה, גם בשו. משה, איפה קרינגר? בקקה, למה? בקקה? כן, אבל יש עוד הרבה זמן עד שופים. אני יודע, אתם שם איתו לחוב ואתה נשמע, חברה? שמע, אחי, אני באמת המשחק, אז לא עכשיו. אבל אתה שם לי. בסדר, רק תדאגי על הבאים. I'm from Germany. What? Germany. Oh, Germany. And you? I am from Greece. Okay. From Greece. Greece, ah, okay. Yeah. Top, top, top. Nice. Where you at though? I dropped a loot late. My bug.